יש פה את הנחיר של הסוס, ויש לנו פה נזל דיברטיקולום, שזה בעצם נחיר עיוור, שק עיוור. אוקיי, ויש פה קרטילג'ים, הדורסל נזל קרטילג' והוונטרל נזל קרטילג' שלא מעניין אותנו בכלל. פה אנחנו יכולים לראות את הספטום. ברגע שאנחנו מזיזים את הספטום, אנחנו מגיעים לפה. יש לנו דורסל נזל קונכה וונטרל נזל קונכה. הדורסל נזל קונכה מסתיים בסטרייט פולד. הוונטרל נזל קונכה מסתיים באלר פולד בזל פולד, סבבה. ואז יש לנו 3 מיאטוסים, חללים. דורסל מיאטוס, מדיאל מיאטוס וונטרל מיאטוס. כל אחד מהם מתפקד בדברים אחרים. הוונטרל מיאטוס הוא הרספירטורי מיאטוס, המדיאל מיאטוס הוא לשם מתנקזים הסינוסים, אז הוא הסינוס פסאג' או משהו כזה, והדורסל זה האולפקטורי, כי הוא הולך למוח, ואפשר לראות איך הוא הולך עד לפה ומגיע לאולפקטורי בול. אוקיי, עכשיו נסתכל, עכשיו יש לנו את הסינוסים. אז קודם כל במבט הזה אפשר לראות פה את הפרונטל סינוס, ועכשיו נסתכל על זה מפה. אז כך, קודם כל זה המיאטוס. זה בעצם האזור שפה מאחורי הספטום. הקומון מיאטוס. אז זה הדורסל מיאטוס, תכלס, ופה זה הוונטרל מיאטוס. אוקיי. ואז יש לנו כמה סינוסים. אז קודם כל יש לנו את הדורסל קונחל סינוס ואת הוונטרל קונחל סינוס. כאן יש לנו את הפרונטל סינוס, שאותו אנחנו מכירים גם מהכלב, ויש לנו בנוסף עוד 2 סינוסים ששייכים. איך קוראים להם ביחד? רגע, שנייה, תכף נגיע לחיבורים. אז יש לנו 2 סינוסים נוספים של המקסילרי, שזה רוסטרל מקסילרי סינוס, וקאודל מקסילרי סינוס. עכשיו, כל הסינוסים האלה מתקשרים אחד עם השני בכל מיני פתחים שאותם נציג. אז קודם כל, הפרונטל סינוס והדורסל קונחל סינוס הם יוצרים איזשהו חלל משותף שביחד נקרא קונכו פרונטל סינוס. הוונטרל קונחל סינוס והרוסטרל מקסילרי סינוס מתקשרים ביניהם מעל האינפרה אורביטל דקט בפתח שנקרא קונחו מקסילרי אופנינג, שזה פה. עכשיו, קאודל מקסילרי סינוס הוא בעצם מהווה חלק מקאודל מקסילרי קומפלקס של סינוסים, והוא מתקשר עם הפרונטל סינוס או עם הקונחו פרונטל סינוס דרך פתח שנקרא פרונטו מקסילרי אופנינג. שאלוהים ישמור אותי. אוקיי, עכשיו יש עוד אחד שזה, אפשר לראות אותו בעצם גם עדיף אחרון, סבבה. יש לנו עוד סינוס שאנחנו לא יודעים איך הוא מתקשר, אבל הוא קשור לקומפלקס של הקאודל מקסילרי סינוס, שנקרא הספנו פלטיין סינוס. ספנו פלטיין? סבבה. אוקיי, עכשיו, גם הקונחו מקסילרי סינוס ביחד עם הקומפלקס הקאודלי, וקיצור כולם מתנקזים למידל מיאטוס דרך דקט שנקרא נזו מקסילרי דקט. אופנינג. לא משנה. והדבר הבא החשוב שאפשר לראות בסוס זה שיש לנו את הפתח
לפרינקס או ללארינגופרינקס, שזה האודיטיב או אוסטחיאן טוב, שבסוס, כשאנחנו נכנסים, אנחנו נראה פה שק מאוד גדול, שנקרא גוטורל שק. או פאוץ'. לא או, פאוץ'. אפשר לראות פה את הדבר הגדול הזה, שזה הסטיילו היואיד, ואפשר לראות פה במבנים מאוד מאוד גדולים גם את הלארינקס. אז אני רוצה שנייה אחת רק לעבור על הלארינקס, כי רואים פה נורא יפה. יש פה את האפיגלוטיס, את האריתנואידים, ואפשר לראות פה שאם חתכו את זה בפנים, אז זה הווסטיביולר פולד, ווקל פולד, לרינגיאל ונטריקל, ואפשר גם לראות את כל הפרוססים, שזה הקוניפורם פרוסס, שהולך ככה, קורניקולייט פרוסס, ווקל פרוסס, ומוסקולר פרוסס, שאני לא באמת יודעת איפה הוא נמצא.